כשאתה יודע מה פירוש תקיעת השופר הזאת, אתה יודע מה פירוש התרועה, אז השם באור פניך ילכון, זה הפירוש. כי תקיעת שופר זו תקיעת שופר של קיבוץ גלויות. תקע בשופר גדול לחירותנו, זה הארת פנים. כך כותב בזוהר, באור פני מלך חיים. תקיעת שופר משפיעה חיים. ולכן אנחנו מתחילים בראש השנה ואומרים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. כי זה השפע שמגיע עם תקיעת שופר, הארת פנים. חיים, שפע חיים גדול מגיע לעולם בראש השנה. ואנחנו לפעמים בטעות שלנו, באים ואומרים, אוי, אוי, מה קורה פה? וצריכים לצאת מעצת הנחש, להגיע לכוונה האמיתית של ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא מפנק את אדם הראשון בגן עדן.